שפוגשת אותה, אני מגלה כמו בצל, כל פעם אני מגלה משהו חדש עליה. שואלים, איך קוראים לה? לילי. לילי. וכל פעם אני מגלה משהו חדש. איך מכירה את נתיבה? דרך מירי. מירי חברה שלי, והכרתי אותה. אנחנו כל שבת הולכות לפרשת השבוע ברמת אביב. וכל פעם שאני פוגשת אותה, אני מגלה משהו חדש. אז אם את לא ידעת, אמרת לה, תשמעי, אני מבין צריכה לדעת. זה נראה לה שכל העולם, לפי האנשים פה, תשמעי, קודם כל, שיש לך כל כך הרבה חברים, שמכירים אותך כל כך הרבה שנים, זה כבר מראה עלייך, כי לא כל אחד יודע לשמור חברים, זה לא הרבה שנים, הם די חדשים, די חדשים. אל תקלקלי את הראשים, את הראשים. אז מה שאני מאחלת לך, כמו שאת יודעת ליצור חברויות מהר, שתדעי גם לשמור את החברויות האלה, להרבה שנים, אני לא מכירה אותה, אני אומרת לכם. מה שכן, אני יודעת שכל פעם מתגלה כמו זיקית. אז אני מאחלת לך באמת בריאות וכל טוב. תודה רבה. ושנתראה עוד הרבה שנים בשמחה. בהחלט, בשמחה. תודה, תודה.